בלתי אפשרי. תומר ואני כבר לא שוכבים בכלל. אני אפילו לא יודעת כבר כמה זמן. יום אחד שכבתי במיטה שלי בחדר, והדלת של החדר שלי נפתח. ידעתי שזה הוא. أحس كل حركاتي مراقبة عم بختنق. הזהיר אותך לגבי הערבים שתכירי בחיפה? הם לא שונים מגברים אחרים. تطلبي مني علاقة open relationship أنا راح أخيب أملك. I have a proposal for you. I say, if you're thinking about something, then just do it. כל חיים, כל מה שאת עושה, את עושה למען מישהו אחר. הוא נמצא בכל מקום ואת לא נמצאת בשום מקום. שום דבר לא יציב, הכל משתנה. אין יותר תשובות, אין יותר רגשות, רק דעות וחלקיהם. عم بتهدديني انزلي. מוכן לחיות הרגע? חשבתי שאת צעירה יותר. צעירה יותר? כן. גם אני חשבתי שאתה יהודי יותר.